שלום רב, בדקות הקרובות ברצוני להדגים בפניכם אתר תמלול חדש שהוספנו לשרת הוידאו. הגישה לאתר התמלול דרך שרת הוידאו, למעשה אתם בוחרים את הוידאו שאתם רוצים לתמלל באותו דרך שאתם בעצם בוחרים את הוידאו לנגינה. עד כאן, עד שלב של תחילת נגינת הוידאו, הכל אותו דבר. אתם נכנסים לאתר, מבצעים הזדהות, בוחרים את הקורס, בוחרים את השיעור, ואז אתם מגיעים לדף הזה. אני בחרתי סתם איזה דף לדוגמה, אבל אתם לא מתחילים, לא לוחצים על הוידאו לצורך תחילת הנגינה, אלא ניגשים לחלק התחתון של הוידאו. הוספנו פה כתובת, שימו לב, זאת הכתובת, וברגע שמקישים על הכתובת הזאת, click here to work on subtitles, אתם מופנים לאתר התמלול. מתבקשים להזדהות פעם נוספת, בואו נעשה את זה. בתום תהליך ההזדהות אתם עוברים לאתר שאתם בעצם יכולים להתחיל את התמלול. בפנינו בצד שמאל אנחנו רואים את הנגן, עוד מעט נלחץ עליו והוא יתחיל להתנגן. מתחתיו יש קיצורי דרך שנשתמש בהם תוך כדי תמלול, לעבור שורה, לפתוח שורה, למחוק שורה, לשנות מהירות וכו'. עוד שנייה אני אסביר את הדברים. ובצד ימין יש את אזור התמלול, יש תיבת טקסט, שבתוך התיבה הזאת קודם כל שמים את הסמן על התיבה, מתחילים את הוידאו שהוא יתנגן, אני אסגור את הקול שהוא לא יפריע, וברגע שאנחנו נמצאים בתוך תיבת הטקסט אפשר להתחיל לתמלל. כמובן אפשר לעבור לעברית לאנגלית, אני אעשה את זה פשוט באופן קצת פיקטיבי, בשביל שלא נוכל, מאחר ולא נוכל גם לשמוע את המרצה וגם לדבר. עכשיו, אם תשימו לב, כל פעם שאני מקליט מספר מסוים של תווים, בעצם השורה מתחלפת, מתחילה שורה חדשה. האתר בנוי ככה, או התוכנה בנויה ככה, שאתם יכולים לכוון את מהירות הנגינה של הוידאו למהירות ההקלטה שלכם. אם תשימו לב פה בין קיצורי דרך, קיצורי מקשים, יש למשל מעבר לפתיחת שורה חדשה, לסגור, לעשות, לנגן, יש גם אפשרות לשנות את המהירות של הניגון. אם תשימו לב, faster זה control up ו-slower זה control down, החיצים של control plus למעלה או למטה. כאן יש לנו חיווי על מהירות הנגינה, כרגע זה על 1, אבל אם אני דואג שהסמן יהיה על הטקסט ולוחץ על control וחץ למעלה, אתם רואים שבעצם המהירות משתנית ל-1.3, 1.4. יותר רלוונטי זה בעצם להוריד את המהירות אם אתם לא מקלידים מספיק מהר. הדבר הזה הוא מאוד מקל, אתם יכולים להגיע לרמה כזאת שאתם שומעים ובו זמנית מקלידים והשורות מתחלפות לבד והעסק יכול לרוץ בצורה די מהירה. פיצ'ר נוסף שהוספנו פה להקל עליכם, אם יש קטע לא ברור בדיבור והקלטתם את זה ואתם לא בטוחים שההקלדה היא נכונה, אתם יכולים להפעיל את הפיצ'ר הזה שנקרא לופ. כרגע הוא נמצא על no, אבל אם תשימו לב, Ctrl L אמור להעביר את זה למצב yes, אז אני עושה Ctrl L והוא הפך להיות yes. ומה זה אומר? כרגע הוא פעיל, זה אומר שאני בעצם יכול ללכת על תחילת שורה, ללחוץ על זמן תחילת השורה, והקטע הזה שתומלל הוא יחזור פעם אחר פעם על עצמו, כך שנשמע את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שנהיה בטוחים שבעצם שמענו נכון והקלטנו נכון, ובצורה כזאת אפשר גם לתקן טעויות. היתרון הגדול של התוכנה שהיא בעצם תוכנת תמלול חברתית. ומה זה אומר? נתחיל מזה שהקובץ לא צריך להיות במחשב שלכם, אלא הקובץ נמצא ברשת. פועל יוצא מהדבר הזה שהרבה אנשים בו זמנית יכולים לתמלל את אותו קטע. העבודת תמלול של אפילו שעת הקלטה היא עבודה מייגעת ומאוד ארוכה. ובדרך כלל קשה לבצע את המטלה הזאת לבן אדם בודד. לכן בנינו משהו דומה לוויקי כזה, שהרבה אנשים יכולים בו זמנית לעבוד על אותו קובץ, ודאגנו שיקבלו חיווי בעצם מה כל אחד עושה בזמן נתון. כרגע הקובץ הזה לא מתומלל, אבל ברגע שיתחילו להופיע בו קטעים מתומללים, הם יופיעו
קווים לבנים לא רצופים על הטיימליין פה, והתוכנה מדי כמה דקות גם עושה שמירה וגם מביאה את החיווי של אזורים שכבר הוקלטו למתמלל. זה אומר שאם אני כרגע 5 או 10 אנשים עובדים על אותו קובץ, כל פעם שהתוכנה תעשה save ועדכון, אנחנו נראה בעצם קטעים נוספים שאחרים תמללו והתווספו לטיימליין, כך שלא נצטרך לדרוך אחד על השני, ואנחנו נדע לזהות את המקומות הריקים ולתמלל. בסך הכל העבודה היא די אינטואיטיבית. בתום התהליך מה שצריך לעשות, ללחוץ על כפתור save, והכפתור הזה בעצם אמור לעשות שני דברים. קודם כל, שימו לב שכרגע הופיעה הודעת שגיאה, והסיבה להודעת שגיאה היא שיש לנו שורה לא סגורה עם הזמן. אז אם יש שורה כזאת, מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים Ctrl D, מוחקים את השורה הזאת, וכל השורות הן צריכות להיות ירוקות. ובדרך כלל, אפילו בשעת הקלטה, אנחנו יכולים להגיע למאות רבות של שורות. צריך לוודא שאין בשום מקום שורה אדומה, שבעצם אין לה זמן התחלה וזמן סוף. אחרי שווידינו את זה, אנחנו יכולים שוב פעם ללחוץ על Save, והפעם יש לנו שתי אופציות. אופציה אחת זה בעצם להוריד כתוביות בפורמט SRT, והאופציה השנייה היא Plain Text. Plain Text בעצם מה שיכול לעשות, אם תמללתם הרצאה שלמה, אתם יכולים לקבל את התמלול כקובץ Word או קובץ טקסט. זה בעצם יכול להחליף את ההערות שאתם רושמים לעצמכם בשיעורים, ואחר כך להשתמש בהם או לשתף את זה בכיתה. התהליך של העברת הכתוביות בפועל לשרת ייעשה על ידינו, כי אנחנו צריכים איזושהי בקרת איכות, איזשהו תהליך שבעצם בודק שהכל נכון, מושלם, ואין שם דברים שלא צריכים להיות בתוך הטקסט המתומלל, ואז אנחנו מעלים את זה לשרת. השותפים לפרויקט, בעצם הפרויקט הוא מיזם של אגף למחשוב אגודת הסטודנטים, ובראש ובראשונה 2 סטודנטים מהפקולטה להנדסה שבעצם כתבו את התוכנה כפרויקט מר שלהם. הסטודנטים הם יעל לוי ואיתי אדמי, שמגיע להם כל הקרדיט על העבודה הנפלאה שהם עשו. אני מקווה שתשתמשו בתוכנה, ולשאלות או לתקלות ניתן לדווח ל-video.tau.ac.il במייל. תודה רבה לכם.